ערב טוב, אחיי ואחיותיי היקרים. מה זה אני אוהב אתכם? אני היום לא מרגיש כל כך טוב, אבל מה שאני לא מרגיש טוב, אני מרגיש יותר את הסובלים, את מה שעוברים. הלב שלי נקרע. כשאני מסתכל על מה שקורה ברחוב, הלב שלי נקרע עוד יותר. אנחנו בגלות, אני מרגיש את עצמי כמו משה רבינו, בשעתו קשה, אני לא עושה שום השוואה, אבל עצם הדבר ללכת ולהודיע לעם, ולומר להם, חבר'ה, אתם שפוטים, חבל על הזמן שלכם. אתם נמצאים במצב שאתם לא שולטים, אתם נשלטים. והם לא רוצים לשמוע. ולא שמעו אל משה מקוצר רוח, מעבודה קשה, הם לא מקשיבים לו. ומשה אוכל את הלב, שלא מקשיבים לו. הוא מוכיח להם שהם שפוטים, והם לא שמים לב בכלל. לכן, הרצאה היא על הנושא הזה. מהי חירות אמיתית? למה במצרים ישראל היו משועבדים? ואיך משה רבינו הוציא אותם מעבדות לחירות, ננסה להסביר את הדברים. איך הייתה נראית מצרים של פעם? אני חושב כמו אמריקה של היום. כל היום... לא היה זמן לרגע. גם לחרדים אין זמן. לא רק לחילונים. בא הביתה, בערב, דבר ראשון, אוכל. רץ מהר, אוכל. אוכלים, האישה מוציאה מהפריזר, מכניסה ישר למיקרו. את האוכל הכי הטוב, אבל זה אחרת אם זה טרי מהיום. לא, זה הכל כבר מוכן, חודשים. גם המחמאות והנשיקות, גם כן, הם מהפריזר, ישר למיקרו. אני זוכר כשבאתי לפני שנים לארצות הברית, וראיתי חרדים עושים כיבודיו, אבל סינתטי, מה זה סינתטי? איזה, בלי לב, בלי נשמה. אמרתי, למה בארץ הכיבודה וזה עם הרבה נשמה? היום כבר לא כל כך, אבל עם הרבה נשמה, וזהו. אני מדבר על 62, ופה באמריקה הכל יבש. יום אחד אני רואה איך שמכניסים ילד לאינפנסית, לסלקל, שמים לו בוטי, שמים לו מתחת לבוטי איזה מגבת, ושהוא ישתה לבד. אמרתי, עכשיו אני מבין. כשהאימא מחזיקה את הילד ליד הלב, מחזיקה לו את הבוטי ונותנת לו, אז לב נקשר ללב. ואז הילד הזה, כשהוא גודל, הוא עדיין קשור ללב של האימא. אבל כשהוא ילד קטן והאימא אומרת לו, "Free country, תסתדר לבד." אז כשהילד נהיה זקן, הוא אומר לילדים, אז הילדים אומרים לו, "פא, סבא, אבא, תסתדר לבד, כמו שרצית שאנחנו נסתדר לבד בתור בייביס, אתה גם היום תסתדר לבד. הם מקיימים כיבודיו, זה חייב חובה מהתורה. אבל איפה הלב, הלב, הלב? רואי מה שלקחו לנו, בונו של עולם. אמריקה, אין לך זמן. אתה בא הביתה, אוכל, אחר כך אתה צריך לצאת שופינג. אם אתה צריך, פעם היה כל החנויות, היה חנות, בשר, דגים, מקולת, הארד סטור, וכל מיני כלים, הכל היה, כל דבר לבד. היום אתה צריך נורה, אתה צריך שקית חלב, אתה חייב ללכת לסופר, אתה חייב ללכת לזהו, אתה נכנס, אתה חייב לקחת עגלה. אין חוכמות, אם לא תיקח עגלה, יגידו, אתה גנב. כשיש לך עגלה, מה אתה תכניס בעגלה שקית חלב? אתה מסתובב, עושים לך מוזיקת רקע, המון בסטות, ואתה עובר, ואין לך ברירה, אתה רואה, זה צריך, זה צריך, זה צריך, ממלא לפחות חצי עגלה, והכיס מתרוקן, זה פתאום רעמסס, אומרים חז"ל, פתאום, ראשון ראשון פתאום בולעו, לא חוסכים, רעמסס, ראשון ראשון מתרוסס, כל מה שאתה אוסף, הכל הולך, וזה גם מחליפים רהיטים הרבה, מחליפים הכל, ויש כלכלנים שיושבים על זה, ששום דבר לא יחזיק מעמד יותר משניים, שלושה חודשים. אחרת לא יהיה טרן אובר, לא יהיה מחזוריות לבתי חרושת, חייבים.
איזה צורת חיים זו. אתה מגיע הביתה חזרה, גמור מההסתובביות שלך. אוי, פרי, יש לך על הראש טלפון, ביפר, פלאפון, אינטרקום, מכונת כביסה, מכונת ייבוש, מסית ומדיח כלים. ועוד אם אתה שומע מוזיקה כזאת, פעם הייתה מוזיקה קלאסית. באך, בטהובן, היום מוזיקה, וואו, ג'אז, פופ, פא, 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 וזהו. משגע לך את השכל. אתה לא יכול לחשוב לבד. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתה שפוט. אחר כך מה שיכניסו לך בכלי התקשורת, אתה שום דבר לא תבדוק אם זה נכון או לא נכון. אפילו אם ישימו לך כל מיני מודעות עם כל מיני בדים שיותר מתאימים לברזנט מאשר למשי, דהוי, אתה תלבש, קרוע, בלוע. יברזלו אותך מכל הצדדים, ישימו לך קוצים בראש. אתה תקנה הכל משום שאתה שפוט. אתה לא מסתכל יפה, לא יפה. סטייל או לא סטייל. ואתה חושב שאתה בסטייל ובסוף אתה מסתול. אתה מבין איפה אתה הגעת? איפה החיים שלך מסכן? אתה לא עצמאי. יגידו לך קוקה קולה טעם החיים, קוקה קולה טעם החיים, קוקה קולה טעם החיים. בסוף החיים מקבלים טעם של קוקה קולה. מה אתה חושב? קוביה של שוקולד מביא לך את החיים. היה פעם פרסומות. קוביה של שוקולד. קוביה של שוקולד עושה חיים. אבל בוא נראה מה קורה. משה רבינו רואה, מדבר אל אנשים. זה מה שעשו במצרים. אוכל היה במצרים בשפע. היה יאור מלא דגה מכל הסוגים. בשר, משפטן מלסיר הבשר. גם טיבול, אבטחים, שומים, בצלים, קישואים. מה לא היה? אז מה היה? לא היה טוב. יש לחם, יש עבודה. זה המקום הכי יפה והכי נחמד שיש בעולם. מה הבעיה? הבעיה היא שלא היה זמן. קח את אירופה, קח את ארץ ישראל לפני 60 שנה. אני גדלתי פה. אנחנו היינו הולכים לבית ספר בבוקר, אחרי ארוחת בוקר משותפת עם ההורים. לא שמו לנו מהר סנדוויץ' ולך, לך, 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 לך. ארוחת בוקר עם ההורים, בכיף. חזרנו בצהריים, באחת. ההורים סגרו את החנות, עלו הביתה, אכלנו ביחד. הגישו את המנות, כל ארוחה הייתה חגיגה. אחרי הארוחה הלכנו לנוח שעה וחצי, חזרנו, יום לימודים ארוך. הגענו בערב, היינו אוכלים עם ההורים ביחד ארוחת ערב. הביחד הזה, כל השבוע ביחד, לא רק בשבת ביחד. אנחנו היינו ביחד. היום אין לך ביחד. לפחות לחרדים יש את הביחד בשבת. לשומרי המצוות, לא נקרא לחרדים. לשומרי המצוות, לכל אלה שזהו, אז יש להם את הביחד גם בשבת. אבל אין ביחד. איפה ביחד? היה פעם בוויליאמסבורג, אתם יודעים מה זה וויליאמסבורג? זה בברוקלין, זה ימי השערים של ברוקלין. אז נכנסו שם קבוצה של ישראלים וכמה גויים וגויות בשמחת תורה. אבל אי אפשר גברים ונשים ביחד, הם עלו לעזרת נשים, אנשים. כשהם עזבו את בית הכנסת, פתאום הנוצרים פרצו בבכי סוער. שאלו אותם, מה קרה? למה אתם בוכים? מה ראיתם שם? אמרו, ראינו ביחד. סבא, בן ונכד, ביחד. אז הבנתי למה אנחנו שרים. יחד שבטי ישראל, ויהי בישורון מלך. בהתאסף. יחד שבטי ישראל, כולם ביחד. את היחד הזה אין. מה משה רבינו רואה? הוא מדבר אל הציבור, לא נכנס להם לאוזניים. אז הוא מחליט, הוא בא אל פרעה ואומר לו, יא פרעה, אתה יודע שחסר לך בורג? ואיך אתה מדבר אליי? לא חסר, לא חסר אותו, לא רוצה לדעת, הוא היה בן בית, לא חסר, לא צריך. אומר לו, לא, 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 תגיד. לא תיקח את כל הכלכלנים שלך, תעיף אותם לזבל, זה כלכלנים עם קוף, לא עם קף. אתה מעביד אנשים שבעה ימים בשבוע, ואתה רוצה לראות תפוקה ברצינות. תן להם יום אחד חופש. נו, מי היה הסוציאליסט הראשון? אתה רוצה לתת להם, תן להם יום אחד חופש, תראה כמה תפוקה הם יביאו לך. אומר לו, אמרת, אמרת, מה אתה מציע, איזה יום? אומר, תראה, היום הראשון לא נעים, אתה יודע מה? שיהיה היום השני, השביעי. אחרי כל שבעה ימים, תן להם את היום השביעי חופש. פרעה אומר, בסדר, קיבלתי. מאז,
שהם עשו סטופ מהחיים. סטופ מכל הם התחילו לחשוב, והתחילו לעשות מה שהם מבינים, לא מה שמכתיבים להם. זה חלק מהחירות. שבן אדם הוא לא מוכתב, הוא לא שפוט, יש לו את השכל של עצמו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, לא מה שמכתיבים לו. אבל יש בדברים הרבה, ודרך אגב, בתור שולחן ערוך כתוב, שעל זה נאמר, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. מה זה המתנת חלקו? זה היום חופש שהוא הביא לעם ישראל מהשעבוד של מצרים, וזה היה ההתחלה של הגאולה. ברגע שהם הבינו שכל הכסף והכל, ומה שהם מרוויחים ומגלגלים מאמריקה הזאת שהייתה נקראת פעם מצרים, הם הבינו שזה לא כיף, אתה יושב לך באמפייר סטייט בילדינג, ואתה יושב בתאומים, ואתה יושב פה ושם, אתה מרגיש שהעולם הוא שלך. אני עכשיו הייתי בארצות הברית, נכנסתי לכמה משרדים, ראיתי כמה הבוסים שפוטים של המשרד, וואי וואי וואי, מסכני. אתה יכול לשבת כמו מלך, אתה יכול להתנהג כמו מלך. כסף, כסף, מה אין לך מהכסף? תיקח אותו איתך? אתה לא תיקח את הכסף איתך. אתה לא נהנית לא מהאישה ולא מהילדים, ואפילו לא מהדירה ומהסלון שיש לך בבית $100,000 סלון. מתי אתה נהנה ממנו? נו, אם אתה עוד שומר מצוות, אז אתה נהנה ממנו קצת בשבת וחצי קצת ביום ראשון. אבל אם אתה לא, אז גם זה, אז גם אז אתה יוצא לטיולים ונוסע לפה ונוסע לשם. מתי תהנה מהסלון שלך ברצינות? על מה קנית אותו? להשאיר אותו ירושה? אז כן. אבל אני רוצה להסביר לכם חירות מה זה עוד יותר חזק. מה ההבדל בין בן אדם ובאמא? ההבדל הוא הבחירה. איך אני הייתי מגדיר בחירה? אם יש לבן אדם עוזרת שעושה לו את העבודה בול, הבית, נקי, מצוחצח, הכל פילפלוי. האוכל טעים לפי הטעם שלו, מתי שהוא בא מקבלים אותו בסבר פנים יפות. היינו אמורים להעריך עוזרת כזו, ודאי שכן. תגידו לי, מי כבר חיבק ונשק מכונת כביסה? אתה יודע מה היא עושה בשבילך ברצינות? למה אנחנו לא מחבקים ומנשקים מכונת כביסה? אין לה כן ולא, היא לא יכולה להגיד לא. באימה, בהגבלה לבן אדם, היא מכונה, היא כפייתית. משום שעקרונית, אתה לא יכול לאלף מכונה שהיא תיכנס על שתיים עם מגש משקעות, אבל חתול אתה יכול לאלף. חתול יכולה להיכנס עם מגש עם משקעות על שתיים למסיבה, אבל אם ישחררו לה אכבר, היא כמו ישראלי שמשחררים לו אכברה. ריבונו של עולם, אתה יודע איך הוא נראה? רץ מיד, זורק הכל. המאלף יגיד לחתולתי היקרה, אני מביא לך מחר 50 עכברים, אל תעשי לי את זה, זו שמפניה יקרה, יעזור לו משהו? היא תזרוק הכל, ותרוץ אחרי העכבר, שחתול נשאר חתול. ואם אתה נותן לכלבה ומצד בשר, היא תיתן לך צומי מהיום ועד, שכחתי. תיתן לך מה שתרצה. תטפס עליך, תלווה אותך הכל. אבל היא לא יכולה לעשות אחרת, אין לה ברירה, היא כפייתית. היא לא יכולה לעשות משהו אחר. בן אדם שהוא יכול לקבל כל טוב שבעולם, צומי והכל וזה, והוא יכול לזרוק אבנים, והוא יכול למלות פנים עם רוק, ויש לזה הסבר פסיכולוגי. זה בגלל שאף בן אדם לא רוצה להיות חייב לאף אחד. אבל אתה כן חייב לו, יא גנב. לא, לא רוצה, לא חייב. אתה רוצה לראות שאני לא חייב? בום, טרח. רגע, טיפש. אם תתנהג יפה, יהיה לך יותר חברים, יותר יאהבו אותך, יותר יתנהגו אליך, יותר יתנחסו אליך. אז מה קרה? לא, אבל, מה, אני, זה משום שהרגש שולט על השכל. אבל לנו יש בחירה, אנחנו יכולים להשליט את השכל על הרגש. הבהמות לא יכולות. הבהמות, מה שהטבע שלהם הוא כפייתי, יש להם שכל, אין להם בעיה עם שכל. לכן באמת הבהמות נוצרות עם אותו השכל שהן מיטות. לבן אדם יש שכל מתפתח, משום שאת השכל הוא צריך, זה השכל שלו, זה לא מכונה. השכל שלו מתפקד
לפי הראש שלו, אבל הוא יכול להשתמש בו, הוא יכול לא להשתמש. או, הרבה פעמים אומרים לי, לפי הדברים שלך, זאת אומרת שמי שהולך לפי הרגש, אין לו שכל, מי שהולך לפי השכל, אין לו רגש, זה לא נכון. אפשר לבצע את ההוראות של הרגש עם המון, המון, המון שכל. להשקיע באינטריגות, להשקיע בכל מיני דברים, להשקיע ב... עם המון שכל. הם מספרים בדיחה, אומרים, מה בין רומני וגליצאי? שניהם היה להם, לדאבוננו, אני לא יודע אם זה נכון, מה שהם מדביקים להם, אבל לשניהם היה שם של גנבים. רק זה היה גנב מתוחכם, וזה פחות מתוחכם. אומרים, מה ההבדל בין רומני וגליצאי? רומני נכנס למסעדה, לוקח כפית של כסף, מכניס לכיס. ניגש הגליצאי אל בעל המסעדה ואומר לו, אתה רוצה לראות משהו יפה? אתה רואה את הכפית כסף הזו? אני מכניס אותה לכיס שלי, תמצא אותה אצלו. אתה מבין, זה רומני, זה גליצאי. אתה יכול המון שכל להשתמש בשביל כל הרצונות המטופשים שלך והכל. מה יצא לגנב? סוף גנב לתליה, יתפסו אותו פעם, בשביל מה הוא גונב? תיקח את מה ששלך, לא מה שלא שלך. זה שכל. רגש, אבל יש פה כפית כסף, אף אחד לא רואה. אני יכול לעשות טריק, אני יכול לקחת, למה שאני לא אעשה את זה? למעשה, אפשר להשתמש עם המון שכל לבצע את מה שהרגש רוצה, ואפשר להשתמש עם המון רגש לבצע את מה שהשכל מחייב. ואני אתן לכם דוגמה שאנחנו אכן שפוטים של הרגש נגד השכל. אם מישהו פגע בך, למה הוא פגע בך? שתיפגע או שלא תיפגע? ברור שתיפגע, בדרך כלל. נו, ואם נפגעת, שיחקת לו לידיים או לא שיחקת לו לידיים? הוא שמח ואתה עצוב. חמש פעמים תיפגע, הוא יעשה ממך שק אגרוף, יש לו כתובת. אם אתה בפעם הראשונה תראה לו, לא מזיז לך בכלל, תמשיך להגיד לו יפה שלום, תתייחס אליו כמו בן אדם, צריך משהו, תיתן לו, הוא יתפוצץ ואתה תשמח. תעשה לו את זה חמש פעמים, ובאמת מהלב, לא תקפיד עליו, לא שום דבר. בסדר, עשה לי, אז מה, הרג אותי? בסדר, עשה לי, אז מה? וזהו, ותתייחס אליו כמו בן אדם. אני חושב שהוא לא יעיז יותר לפגוע בך, ואם מישהו אחר ירצו לפגוע בך, הוא יגיד לו, תראה, לא כדאי לך להתחיל איתו, זה לא פגיע. אז מה אומר השכל, להיפגע או לא להיפגע? ודאי שלא להיפגע. מה עושים כמעט כולם? נפגעים. פגע בי, מה זה פגע בי, אבל פגע בי. אגב, אם הוא פגע בך, אז מה אתה רוצה? שימשיך או שיפסיק ברצינות? אני עברתי פעם את המסר הזה לילדה בת שבע, שראיתי אותה יושבת ובוכה, זה היה בשבת. התגובה שלה הייתה מדהימה, רצינו לזלול אותה. אחרי שהסברתי לה את הדברים, היא קמה, היא אומרת, שבת שלום, תודה רבה. מילדה בוכייה. שפגשתי, אני לא יכול לסבול בת ישראל קרובה. אמרתי לאשתי שאני חייב להוציא אותה מזה. ואז אני שאלתי אותה את השאלות, אז עלה בדעתי הסיפור הזה, ומשם למדתי כמה אנחנו שפוטים של הרגש מסכנים. הכוח והעוצמה להגיד לא. הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, לפי כך הרבה להם תורה ומצוות. ויש דברים מוסכמים בחברה. חזיר? לא. אבל אתה עובר ליד מקדונלד, ואתה עובר ליד פה ושם. ואיזה ריח. ואיזה כיף. וואי, חזיר. אבל אצלך אין, חזיר לא בא בחשבון. רגע, כשאתה עושה דיאטה ואתה רואה דברים ככה, עם המון שומן, זה איזה כיף. אתה אומר, אני בדיאטה, אני לא יכול, אני בדיאטה. הכלב לא יכול להגיד אני בדיאטה, אתה יכול להגיד אני בדיאטה. אז אתה יכול אחרי בשר, גם אם אתה דלוק על קפה, ואתה תוותר על ארוחות בשריות למען הקפה, אז אם אכלת בשר ותראה קפה, וואי איזה קפה, קפה מהביל, קפה עם ארומה, קפה. אכלת בשר, אין קפה. אתה דלוק על סיגריות. מגיע יום שישי לפנות ערב, אין סיגריות. מה יש? סיכמת עם הגוף שבשבת אין סיגריות. זאת אומרת שגוף זה דבר שאפשר לסכם איתו. אז אתה יכול לסכם איתו לא לגעת בפרוטה של מישהו אחר, גם אם אף אחד בעולם לא יראה.
אתה יכול לסכם איתו שהמצפון שלך יעבוד שעות נוספות. אתה יכול לסכם איתו שיהיה אכפת לך מהצער של השני. אתה יכול לסכם איתו שתאהב כל בן אדם באשר הוא שם, גם אם אתה מכיר אותו, גם אם אתה לא מכיר אותו. יש לך את הכלים. אתה יכול לסכם איתו שגם תהיה ראש ממשלת ישראל, לא תגנוב. יש לך את הכלים, אתה יכול לסכם. אם אתה לא משתמש איתם, לא בגלל שאתה לא רוצה, אלא משום שאתה בחרת, נו. אבל אם אתה יודע שתשלם את המחיר, ואתה יודע שזה יעלה לך ביוקר, ואף על פי כן, אתה לא יכול להתאפק, אתה לא יכול להתאפק, אתה לא יכול, אתה לא מסוגל להתאפק. אתה שפוט. אתה כפייתי. במילים אחרות, אתה בהימה, בהימה. כמה אחוזים שאתה מסוגל לשלוט על עצמך, אתה בן אדם. כמה אחוזים שאתה לא מסוגל, אתה בהימה. מה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, אנחנו היינו שפוטים מבחינה פסיכולוגית בצורה איומה. הם היו בעלי כישוף שהם טמטמו לנו את המוח, שהם כל יכול וכל העולם שלהם, והם שולטים במים, באוויר, ביבשה. כל העשר מכות שניתנו במצרים ניתנו בשביל לשבור תזות. והאור החיים הקדוש, האור החיים הקדוש מסביר את הדברים, כל מכה איך היא שברה עוד תזה ועוד תזה של המצרים. אחרי שבירת כל התזות, אז נתנו לנו ניסיון, אז נתנו לנו תרגיל. הקדוש ברוך הוא אומר, לכו תיקחו את האלוהים של המצרים, שזה היה שה, ותקשרו אותו לקרעי המיטה. אתם יודעים מבחינה פסיכולוגית כמה היה קשה לעשות את זה? זה היה משהו נורא והיום. והקדוש ברוך הוא אומר, חבר'ה, 4 ימים, תקשרו אותו לקרעי המיטה. המצרי ייכנס, ישאל, מה זה? תגיד לו, שה. מה פתאום שה? מה זה, לשחוט אותו, קורבן? מה, את האלוהים שלי? כן, את האלוהים שלך. איך אתה לא מפחד? אתה רואה שאני לא מפחד. אבל איך? משום שהשלטתי את השכל, הבנתי שאתה לא בא לבית על העולם. הבנתי שכל מה שאתה שלטת עליי עד היום, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הניסיון, שאם אני אדע לבד מי הבא לבית, אתה או הוא. אבל עכשיו הוא גילה לי שהוא הבא לבית ולא אתה, ואני יכול לשים עליך פס. אני חייב לספר לכם סיפור. אני הגעתי לסמינר בניו יורק, לסמינר של הרב יוסי יגן. יום שישי בבוקר מגיע אליי בחור ואומר, הרב, אני חייב לחזור הביתה. שאלתי, מי קבע שאתה חייב לחזור הביתה? הסמינר הוא עד יום שני בערב. הוא אומר, אתה תקבע. ספר לך את הסיפור שלי ונראה מה שאתה אומר. ואז הוא אומר לי כך, לפני 11 חודש ירדתי לניו יורק. החברים שלי סחבו אותי, אמרו לי שמתגלגלים פה דולרים ירוקים. אני מגיע, הם רואים שאין לי דולרים בכיסים. כולם התנפנפו תוך שעה, לא היה לי אף חבר, ולא היה לי איפה לשתות כוס קפה, ולא היה לי איפה לשים ראש, ולא היה לי איפה לעשות שום דבר, הייתי אבוד. לאן אני אלך? התגנב, גיליתי שאפשר להתגנב לסובווי לתחנת הרכבת. שם ממוזג, בקיץ קר, בחורף חם. נוסע 24 שעות, אף אחד לא יזרוק אותך. וככה ביליתי את החיים ברכבת. הייתי יוצא קצת לנשום אוויר. בלילה, ב2:30, בתחנות עשירות, הייתי יורד עם כמה שקיות ניילון. מברר בפחי זבל, האמריקאים עושים ביס וזורקים, אז לך 3/4 בייגלה, יש לך פה, יש לך שם. מילאתי כמה שקיות עם אוכל, והיה לי לכל היום. 9 חודשים חייתי כך, כמובן. להתרחץ, לא התרחצתי. הייתי נראה שחור כמו איזה מישהו שנולד בקוש. יום אחד עובר שם מיכאל, ישראלי שעבר לארצות הברית, קלט שאני ישראלי,
שואל אותי, אתה בישראל? אמרת לו, כן. אז הוא אומר לי, תראה, מה קרה איתך? למה אתה נראה כמו קושי? סיפרתי לו את הסיפור שלי. הוא אומר לי, מהיום יש לך ישועה, בוא. אמרתי לו, בסדר. באתי איתו, 10 אמבטיות הוא היה צריך לעשות לי בשביל להוריד את הלכלוך. נותן לי בגדים חדשים. נותן לי דירה של שתי חדרים עם רהיטים, גז, פריג'דר, טלפון. נותן לי מכונית. אני צריך לשלם לו, יש לו סמי טריילר, קוראים לזה פלי מרקט. שבת וראשון הוא מוציא את זה למשטח ועושה שוק רמלה, שוק באר שבע. ואני צריך לנהל את השוק הזה תמורת מה שקיבלתי. הוא אומר, היום יום שישי. אם אני עכשיו לא חוזר הביתה, ביום שני אני חזרה בסוף. והרב, מה אתה אומר? אמרתי, לא אמרתי. התגלגלו לי דמעות גדולות מהעיניים. אז הוא שואל אותי, הרב, למה אתה בוכה? אמרתי לו, תראה, אני מקנה בך. תגיד לי, איזה נשמה יש לך שהקדוש ברוך הוא הסכים לתת לך כזה ניסיון, שלעם ישראל הוא נתן אותו רק אחרי 10 מכות, ולך הוא הסכים לתת כזה ניסיון, זאת אומרת שהוא יודע שאתה יכול לעמוד בו. אתה יודע שבכיתה א' נותנים מבחנים של כיתה א', כיתה ח', אוניברסיטה, אוניברסיטה, אבל אתה סופר, סופר, סופר אוניברסיטה, קיבלת מבחן. תגיד לי, איזה נשמה יש לך שהקדוש ברוך הוא הסכים לתת לך מבחן כזה, שאתה תחליט מי הבוס, מיכאל הוא, מבחינה רגשית, אין לך מה לעשות, אתה חייב לחזור. מחרתיים אתה חזרה בסוף, אין מה לדבר. מבחינה שכלית, במקרה הטוב, מיכאל היום פה, מחר פה, והסחורה שלו בקבר. במקרה הגרוע, מיכאל עצמו בקבר, והוא קיים לעולם. ולך נתנו להחליט מי הבוס, הוא או הקדוש ברוך הוא. פתאום נעמד לי מצדיע ונותן זעקה. הרב! אני החלטתי, הוא הבוס, אני נשאר. אני שואל אתכם, איך יש נשמות כאלו? הוא כבר לא חזר לסובבי, הוא חזר לישיבה במונסי, שנתיים, שנתיים וחצי, אחד מהספונסר של הישיבה היה מדבר איתו הרבה, הוא מאוד מצא חן בעיניו, לקח אותו לחתן לבת שלו, נתן לו דירה של 10 חדרים, של 10 חדרים, עם לינקולן, עם 10 שנים לאכול על שולחנו, שישב וילמד. וואי, זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, אמר בואו למדבר, ובסוף הוא נתן לנו מלון 10 כוכבים. שהוא הביא לנו מצווה כזו, אז לפעמים אנחנו חושבים, למה הוא העמיד אותנו בניסיון כזה קשה? אבל הוא לא יכל לעשות אחרת, משום אם היה אומר לנו, אתם חופשיים, הדלת פתוחה, תצאו מבית הסוהר, לא היינו יכולים לצאת. אבל אם הוא הביא לנו את חושצ'וב לתוך תא מעצר, ואמר, תן לו חמישייה בפרצוף, אז ידענו שאנחנו משוחררים. גם היום אנחנו שפוטים. האנשים הכי, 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 היי סוסייטי, כולנו שפוטים לסטייל, למה שקורה ברחוב. אני מזמין את כולם להתחיל לעשות חושבים. הגיע הזמן להמליך את השכל על הרגש, וכשנעשה חושבים, נגיע למסקנות. תודה רבה.